קודם כל אף פעם לא הייתי מספיק אישה. תמיד הייתי חצי בחור, הייתי צריכה להתלבש כמו בחור, הייתי צריכה להתנהג כמו חצי בחור. לא רציתי, זה נכפה עליי, זה בלי להרגיש. זה צורך להזדהות עם משהו חזק יותר ממה שאני הייתי בסביבה הנשית שלי. למדתי כמו כל אישה לשנוא נשים, לשנוא חולשה, לאהוב גברי, להיות חצי בחור. והמוצא מזה זה לאהוב חולשה ולאהוב... לא המוצא. לא המוצא שזה לאהוב את זה, אבל להישאר אישה ולא להיות חצי בחור ולהתכחש לכל מה שאת. ולהיות חצי זין. על הגבול, כן, היה, היה. רומן, היו עוד 1,666 גברים שהיה להם רומן עם יונה. התנהגה קצת כמו גבר, שנכנס למיטה עם כל בחורה שמוצאת חן בעיניו נחמדה ואפשר לבוא את הלילה, כן? מה שאני רואה היום כביטוי נואש לבדידות. כל המין, כל המיניות, כל העוננות, זה בדידות נורא, לא משהו אחר. זה לא תענוג גדול. זה שובר לב.